בהתחלה הכרנו אותו כחכם יצחק קורח. קורח? קורח, כך קראנו לו. כי היה עבודה שלו קורח. אבל כשמוצאים לו ספר לכריכה, עד שהיה מוציא את זה מידו, אם לא היה עובר על הספר מתחילתו ועד סופו, אז הוא לא קורח אותו. הוא צריך ללמוד את הספר. והיו צועקים לו תמיד את הספר, מחכו. אבל הכריכה שלו הייתה כריכה, כריכה. ברזל. היה עובר הכל הספר. איך התחילו להכיר אותו בישיבה? יום אחד החליטו בישיבה לעשות שיעורי מוסר. שרבנים יגידו מוסר. אז אמרו בתורנות, כל רב יגיד שיעור מוסר. ביום חמישי בערב מתאספים כל האברכים לשמוע מוסר. פעם ראש הישיבה, פעם מנהל הישיבה, כל פעם. יום אחד הגיע התור שלו להגיד, אנחנו כולנו היו ילדים קטנים, התחלנו לצחוק, הכורך התחיל להגיד לנו מוסר. ככה אנחנו התחלנו להגיד. וכולנו באנו לשמוע, והתחיל להגיד לנו זה סיפור, מעשה. אז התחיל לספר, אבל אנחנו יודעים, לא יודע, מה הוא שמחים שלנו מהמעשיות שלו, מספר ומספר, אחר כך אגיד לך מוסר מהמעשה הזה. וככה התחלנו להכיר אותו שהוא לא רק כורך, אלא גם כן, ועד ככה אנחנו הכרנו את רבי יצחק כדורי. לאט לאט התחילו להכיר את ערכו יותר ויותר. אמר שעות מוסר, נהנו ממנו. אחר כך התחילו להבין את המעלה שלו.